תהיה מלך, אבל אתה רוצה להתפשט. רצינו שתכניס אותנו, אבל אתה רוצה לצאת. רצינו שתלמד אותנו לכתוב, אבל אתה רוצה לחתום. רצינו שתוביל אותנו, אבל אתה הולך לתהום. החלום שלך, אבל התעוררת מוקדם מדי. רצינו שתסביר לנו איך, אבל אתה מעדיף מתי. רצינו לעוף איתך כמו ציפור ולבנות איתך את הקן. ועכשיו אתה רוצה להפיל אותנו, אבל אנחנו לא ניתן. אז איך אתה מרגיש עכשיו?